היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות לערוץ. הסרטון היום הוא בעצם סרטון של פרנץ' קבוע, שהוא פשוט ישב הרבה זמן בעריכה. אתן יודעות, מי שעוקבת אחריי בערוץ של הוולוגים יודעת שהיום אני עורכת את הסרטונים, והוא די נשכח עד שלפני כמה ימים מישהי הזכירה לי, רחלי, אין סרטון כזה בכלל בערוץ של פרנץ' קבוע. פרנץ' קבוע אבל עם לק, לא פרנץ' קבוע עם מפקת אקריל לבנה, שגם את זה אני אעשה לכם. אז מצאתי אותו ואמרתי, יואו, איך עד עכשיו לא הוצאתי אותו? אז הנה, ערכתי אותו והוא מוכן, ואני רוצה להראות לכם איך עושים פרנץ' קבוע בשיטה משולבת עם לק. אז יאללה, בואו נעבור לסרטון. Hello darkness my old friend. הגענו לפינה השבועית של שאלות ותשובות. אם את חדשה ופעם ראשונה נכנסת לערוץ, זוהי בעצם פינה שבועית בערוץ, שבה אני עונה על שאלות ששואלים אותי בצורה פרטית, אם זה בפייסבוק, אם זה ב-SMS'ים, אם זה בוואטסאפ, ואני חושבת שהתשובות שלי יכולות לעזור לכולם. אז אנחנו נתחיל עם השאלות. מי שנכנסה כרגע, אז אנחנו בעצם בשידור חי, ואנחנו סידרנו פה כבר את המצלמות. אני רוצה באמת שתגידו לי אם אתם רואות את השומעות את הסאונד, אם הכל בסדר. שידור חי, אתם יכולות לראות שהמסך חתוך לשניים, היד של הציפורניים של הלקוחה, ואתם רואות אותי, ואתם יכולות לכתוב לי כמובן בצ'אט כל מה שאתן רוצות. ברגע שאני מתפנה עם הלקוחה, אז אני אענה על כל השאלות שלכן. מה שחשוב שזה בשידור חי, שאם משהו לא ברור. אחרי שעשיתי שכבה ראשונה של פרנץ' לבן, אני עוברת ועושה שכבה שנייה. הלקוחה חזרה למילוי. אני עוד לא עשיתי לה טבילה פעם אחת. אתן יודעות שאני עובדת בשיטה משולבת, אז עשיתי ישר את הפרנץ' ועליו אנחנו נעשה את הטבילה, ולאחר מכן במכחול. אז עכשיו אני מורחת שכבה שנייה ולמכונה לייבוש. ומה שאני עושה זה ככה, מכיוון שהפרנץ' הוא לח, הוא עדיין לא יבש, אז קודם כל אני מתרכזת פה, כי אם אני אמרח ואני אעלה, המכחול שלי יתלכלך בלק לבן. אז קודם כל אני מתרכזת באזור הזה, ואז אני מורחת, ואז אני עובדת נקי. וככה אני עושה את כל הציפורניים, להיזהר כשזה דבק חדש. כמו שאתן יודעות, זה נשפך הרבה יותר מהר. מזיזת המכחול, כמו שהראיתי כאן בהרבה מאוד סרטונים. אני לעולם לא משתמשת במייבש דבק. לא מכניסה את המוצר הזה אצלי למקום בכלל. איפה הנוזל אקריל? ומכחול, קודם כל מייבשת, מעט נוזל אקריל במכחול. ואם תסתכלו טוב, הוא מספיק לי, אני תמיד אומרת שהוא מספיק לחמש ציפורניים, אבל בעיקרון זה מספיק לי אפילו לעשר. הלקוחה לא מבינה בכלל, ואנחנו צריכות לראות את הכל, ובאמת להוציא לציפורניים יפות, טבעיות. אז אני משנה לטיפה, אני ממש מתופפת בעדינות, רק לשנות טיפה את המרקם של הציפורניים. הציפורניים שלה ממש לבנות, המצע של הציפורן ממש לבן ופחות ורדרד ויפה. אני טיפה רוצה לשנות לה, לא ממש כמו שאנחנו עובדות, אלא רק ככה לתת לה טאץ' קטן של ורוד עדין. אף אחד לא יודע שזה מייקאפ, זה ייראה ממש שלה. ואז בעצם אני אבנה עם המכחול. זהו, ואת השאריות
פשוט מוציאה עם המכחול. זהו. ועכשיו בנייה. בנייה של פרנץ' קבוע, מאוד חשוב לשמור על הפרנץ'. שלא יקרה מצב שאני באה לשייף אותו עם המכונה, לשייף את הציפורן כלומר, ואז בטעות הוא משתייף לי גם. צריך להתחיל את זה כל, עוד פעם מחדש. אז אני שמה קודם כל כדור כאן למעלה, אוזן, מחליקה, אוזן, מחליקה, מחליקה, מחליקה. אם לקחתי כדור גדול והחלקתי את הכל, לא צריך להוסיף. אבל אם הכדור לא הספיק לי, אני לוקחת קצת ושמה על הפרנץ', ואז כשאני אשייף, אני לא אשייף אותו. וכך אני עושה את כל שאר הציפורניים בצורה הזאת, ועוד כדור קטן על הפרנץ'. אני מתחילה עם הראש הזה, הראש הקטן, הפושטי, ובעצם מה שאני עושה מפרידה את האקריל מהאור, וככה אני עושה עם כל הציפורניים. לאחר מכן אני לוקחת את הראש קרחת, ראש קרבייט, ומתחילה לעשות סגירות, וכן, אני מתה על המילה סגירות, לא להתבייש להגיד אותה, כי סגירות, המשמעות שלה, שאני סוגרת את החומר, בצורה הרמטית לציפורן. כן, להגיד את זה. אני מקצרת ללקוחה ומדקקת לה שהציפורן לא תהיה אהבה ועוברת עוד ויש. עכשיו אתם זוכרות את הכדור ששמתי על הפרנץ'? זה הכדור שעכשיו שומר עליי. שאני עכשיו רוצה לאזן פה את החומר בצורה ישרה, בלי שום גליטות, אני עוברת על הפרנץ' ואני לא יארוס אותו ואני לא אקלקל אותו. זהו, כל השאר אני אעשה עם פצירה. מאוד ציפורן, עושה סגירה מסביב לאזור הסיס, סוגרת את החומר הרמטית לציפורן, ואז מנמיכה כאן את החומר. אני רוצה שהלקוחה תחזור במיוחד בפרנץ' לבן ולא בלאק ג'ל, שזה יהיה לה שפוף, שלא יראו הבדל. גם אם היא תחזור אחרי חודש וחצי, היא תשים פה לאק שפוף, לא רואים שום דבר. אז אני מנמיכה את כל אזור הסיס וממשיכה ליתר הציפורניים. עכשיו שימו לב, אני גם מחזיקה לה פה, היא לא מרגישה את כל הרטט, את כל השיוף, ונעים לה. בכלל, עם הראש קרחת זה כמו מסאז, כי הקרחת נוגעת באור, אתן לא מרגישות כלום. אני מכניסה את הציפורניים פנימה, אני לא רוצה אותן מניפתיות, ושוב עושה ויש קטן, וכל השאר אני מסדרת כבר עם פצירה. וככה אני עושה, תראו כמה היא נפוחה מהחומר, אבל זה כלום. זה בדיוק מה שהיא הייתה צריכה, הציפורן הזאת. וזהו, וכך אני עושה את כל הציפורניים, אני אחזור אליכם בשלבים הסופיים כבר. טוב בנות, ינתי הייתה חייבת ללכת לדואר, אז כבר הגענו לסוף העבודה, מאמי תכניסי את היד למכונה. תראו איזה מתוקות הציפורניים שלה, קטנות, פרנץ' לבן, נראה טבעי, תראו איזה יפה, כאילו לפעמים אני מאוד נהנית גם מזה. כאילו, אני חייבת להגיד את האמת, כאילו, אם הייתם מחזירים אותי 30 שנה אחורה, וזה מה שהיה פעם היו עושים, אז הייתי מתה. אבל היום, עם כל הקישוטים והכל זה, לפעמים בא לי את השקט הזה, ואת הניקיון הזה, כאילו, הוא רק פרנץ' לבן, שנראה פשוט מושלם. וזה דבר שתמיד, ככה, לא יוצא מהאופנה, תמיד נשאר יפה. וזהו, מאמי, אני מקווה מאוד שאת אוהבת. בנות, אני מקווה שנהנתן, ענתי זה עקום, ונתראה בסרטון הבא. היי בנות, הלקוחה שלי חזרה למילוי, כמה זמן עבר? שלושה שבועות. מבנות שאחרי שהן מניחות חומר הן משאיפות במצירות מאוד מאוד חזקות, וזה פשוט מיותר. תלכו שלב אחד אחורה, תניחו נכון את האקריל, לא יהיה לכם הרבה מה לשייף.